עכשיו מבצעים התקנה של הטלוויזיה שרכשתי אצל חברת סמארט גלו. סמסונג. לא, החברה שרכשתי ממנה זה סמארט גלו. הדגם הוא של סמסונג. האנשים שבאים להתקין זה באלקטרוניקה. עכשיו אנחנו נספר עליכם. אנחנו נספר עליכם שאתם המתקינים. מאיפה אתם מתקינים? מאיזה חברה? אלקטרוניקס פרו בלו בהאמה. בבקשה, ויש לכם ביקורת לקוח סמוי. אופה. ציון 10 מ-10. איזה כיף, איזה כיף. וכבר מתחילת השירות ראיתי כמה אתם מקצועיים, אדיבים, וידעתי שהעצה שלכם שווה הרבה יותר ממה שאני משלם, 700 שקל. הצעתם לי שיהיה לי מתקן שהוא גם נייד עם זוויות במקום מתקן שהוא צמוד לקיר, וכאשר הטלוויזיה צמודה לקיר זה לא מאפשר לי להיכנס אל הכפתורים שמאחורי הטלוויזיה. בדיוק. וככה קיבלתי את המתקן הזה, והמתקן הזה הוא גם טוב לי בנוסף לשים את הממיר. הכל ממיר, לשים את כל החיבורים. תודה רבה, שישר כוח על פועלכם.